תאספו. זוז מורי. מאור תפוס לו מאחור את המשקוון שלו יעופו. תמיר, עומר תאספו. רגע, הוא שם... אתה רוצה סרטון? זהו. כל מה ששייך למגע. עזוב אותו, עזוב אותו. אומר לי, אדיר, תסתכל, הוא יצלם אותך, תסתכל עליי. לא, אבל צריך לי בחוץ. עזוב, לא צריך. מהר, יאללה, עזוב, זוז ממנו. זהו.